שמי דפנה, אני אחת האמניות שמשתתפות בתערוכה. האמת היא שהיום עיון הזה צמח מהרבה שיחות שקשורות לנושא של, של זהות והנכחה של זהויות במערכת החינוך, והתחילה מ... זה התחיל מ... ניסיון לראות אם משהו השתנה, כי הנושא הזה הוא נושא שדובר בו הרבה, אבל עדיין יש תחושה של הרבה אנשים שלא הרבה השתנה, שיש מועקות מסוימות בחברות מסוימות שעדיין ממשיכות כל הזמן לבעבע, לצוף מחדש, לצוף מחדש, ובהקשר של אמנות זה נושא שטופל לא ממש הרבה ולא ממש לעומק, ובקשר למערכות החינוך בכלל, שזה משהו, אני לא אשת חינוך, אני מלמדת צילום ואומנות, אבל אני רואה תוך כדי הלימודים שלי, כשאני מלמדת ההוראה, כשאני מלמדת אומנות, שנושאים שקשורים לזהות, הם נושאים שתמיד ככה, הם נמצאים שם לא נמצאים, הם נמצאים במקום מאוד עמוק, מאוד מוסתר, אבל מאוד חי בו זמנית. וסקרן אותי איך מערכת החינוך הכללית, לא מערכת החינוך, לא מורים לאומנות, למערכת החינוך הכללית מתמודדת עם זה. ואם משהו באמת השתנה בעקבות כל המחאות שבאמת, והגלי עלייה שהיו, אם זה בשנות ה-50 והיום בשנות ובשנות ה-80, שנות ה-90, זה כל פעם יש גל עלייה אחר. ולפעמים יש תחושה שלא לא לומדים שום דבר מטעויות או... ואולי כן לומדים. אז שוב פעם, בגלל שאנחנו לא אנשי חינוך, אז רצינו להזמין אנשים שהם באמת חיים את הנושא, והמושב, כל היום עיון מתעסק בנושא הזה משלושה היבטים. אחד מההיבט המעשי פרקטי, שזה ממש דוגמאות של בתי ספר ממשיים שניסו לעשות משהו אחר. המושב השני, התעסק בנושא הזה יותר מהיבט סוציולוגי, פילוסופי, מה נלמד, איזה ידע יצטבר בנושאים האלו. והמושב השלישי זה יותר המקום האישי, של איך יוצרים או אנשי חינוך הושפעו ממערכת החינוך שהם גדלו בה. אני רוצה להתחיל במושב הראשון עם אנשים שאני חייבת להגיד שאחת הסיבות שהם הוזמנו זה אנשים שתוך כדי שיחת הטלפון איתם אפשר היה לחוש את הלהט בנושא. וכולם עשו פעילות מרתקת בבתי ספר מסוימים בקהילות אחרות. בקיצור, כל מי שלא, שאי אפשר היה לסיים את השיחה איתו, הגיע לכאן. ויתחיל שאול ביבי, שהוא עיתונאי, תסריטאי, ומצוות מקימים של בית ספר קדמה. ונשמע משהו להגיד על קדמה, שהוא היה ניסיון ראשון באמת לעשות, להכניס מערכת חינוך שהיא קצת שונה בנושא של זהות. לפני שאני אגע בקדמה, זה ייראה תלוש אם אני לא אציג איזושהי עמדה, ראשית, לא עמדה, לא מהמקום החינוכי דידקטי, אלא מהמקום היותר של תפיסת העולם שעליה קמה הרשת. אני הייתי ממקימים של קדמה בשכונת התקווה, זה היה בית ספר הראשון בניהולו של סמי שלום שטרית בסוף שנות ה-90. בית ספר שכשל בסופו של יום. נקודת ההנחה, היו על זה ויכוחים, האם אנחנו צריכים להפנים את זה ועד כמה יש להפנים את זה, זה של הציונות בכלל וליהדות אשכנז, יש הישגים פנומנליים בדורות האחרונים. אי אפשר להתכחש לכך. ברמה האינטלקטואלית, ברמת המדע, ברמת הספרות, כמובן שהציונות והקמת מדינת ישראל עם כל הבירה עמיקתא ירחם השם של השואה הם, לא קשה לנו להגיד הם, שזה לא בדיוק הם, זה כמובן שכולנו חלק מהעם היהודי, אבל אי אפשר להתעלם מההישגים הפנומנליים של יהדות אשכנז בדורות האחרונים בשום צורה.
השאלה היא, איפה אנחנו, בני עדות המזרח, שהפכו אחרי העליות הגדולות למזרחים, איפה המקום שלנו בתוך כל הסיפור הזה? איפה אנחנו, איך אנחנו מנהלים דיאלוג? ופה, בנקודה הזאת, קשה לומר שהיה דיאלוג. גם במפגשים הראשונים של יהדות אשכנז, עדיין אי אפשר לקרוא לזה יהדות המערב, כי רובה ככולה התרכזה באירופה, המפגשים היו קשים. בהתחלה בכלל לא דובר על יהדות המזרח. הדבר שהיה הכי קרוב ליהדות המזרח זה היה האוסטן יודיאן, שהיו נחשבים מזרח אירופה למעשה. פולין, רוסיה וכו'. זאת אומרת, לא הייתה התעלמות, כי לא הייתה אפילו הכרה ביהדות הזאת. נכון, המספרים הם מאוד מאוד נמוכים, יש לזכור. מדובר בתקופה ההיא, לכל היותר ב-600 אלף יהודים, מדבר על יהדות מזרח ויהדות המגרב, אל מול בן פורת יוסף מיליונים של, של יהדות אשכנז. אז קודם כל בכלל לא הייתה היכרות, לא היה מגע, לא היה שום קשר עם היהדות הזאת, והציונות וכל יהדות אשכנז, כולל ההשכלה והשינויים החריפים והתהליכים המאוד מאוד אלימים שהיא חוותה בשינויים של יצירת היהודי החדש והאדם החדש, היהודי המזרחי בכלל לא נכלל שם. הוא לא נראה, הוא לא דובר, הוא לא התייחסו אליו וכהנה. היו איזה שהם מגעים ראשוניים בין יהדות תימן ליהדות אשכנז, אבל זה יושב על סיפור מאוד מאוד קשה של הדרת התימנים מיהדות המזרח על ידי יהדות בבל. ולאורך השנים התפתח איזשהו דיאלוג של יהדות תימן עם יהדות המערב, עם יהדות אשכנז. אבל, ורואים את זה, התימנים הם היחידים שלא מובאים לארץ. הם עולים עם כל העליות האשכנזיות, מהעלייה הראשונה ועד העלייה הגדולה, הם מצטרפים ביוזמתם לעליות הללו. יש קצת אחרי זה יותר מאוחר בטריפולי וכולי, אבל התימנים, בגלל הקשר ארוך השנים שלהם עם יהדות אשכנז, בגלל החרם שהטילה עליה יהדות בבל, יצרו איזשהו קשר. באופן כללי זאת נוכחות מאוד מאוד דלילה. הדיאלוג הראשוני, ואני לא מדבר עכשיו על התבטאויות גזעניות, על גבול הגזעניות, על גבול האנטישמי ומעבר לכך, אנשים שיש עליהם רחובות ראשיים בתל אביב, כתבו דברים איומים, איומים, שככה יהיה לי טוב, אני לא רוצה להזכיר שמות, היטלר מצטט אותם, מה הם חושבים על יהדות ועל מזרח ועל על, על, על האוסטן יודן וכו' וכו'. אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר על העמדה הקטגורית הראשונה, זה אם אתם רוצים שננהל דיאלוג, אם אתם רוצים להיות איתנו, תהיו כמונו. זאת אומרת, העמדה הראשונית היא, בואו תהיו כמונו. אין פה, בשלבים האלה, אני גם לא רואה לא את הגזענות ולא את בעיות הדיאלוג כבעיות המרכזיות. מדובר פה בתהליך עמוק ואלים של מאות שנים, שמתחיל כבר בתחילת המאה ה-18, ביהדות אשכנז, ומגיע לסיאו כמובן עם שני סיאים, אחד שפל ואחד סיא, עם השואה ועם הקמת המדינה, של שינוי היהודי, של שינוי העם היהודי, והפיכת הציונות לגורם שמכריע תהליכים מדיניים. אלו תהליכים עמוקים ואלימים מאוד פנימיים. אני לא מדבר עכשיו על האלימות שהציונות סופגת. אני מדבר שבתוך היצירה הזאת, התהליכים הם איומים. אנחנו לא נדבר על כל המשברים בתוך כל היות אשכנז, אם זה ליטאים ואם זה חסידים ואם זה משכילים ואם זה דתיים, ואם זה כן ציונות לעלות לישראל או לא לעלות לציונות לישראל. ניסיון לייצר אדם חדש שבבסיס בוא נאמר את זה מילים עדינות, דיכוי היהודי הרווח. ובתהליך הזה יהדות אשכנז היא לא גזענית והיא לא מתנשאת והיא לא עושה טעויות קליטה.
היא פשוט מגינה על עצמה, על התהליך העמוק הזה שהיא עושה. עד היום אנחנו שומעים את ראשי המדינה, אומרים שאנחנו צריכים להגן על עצמנו, על הציונות, לא משנה, כולם נוקטים בזה. השמאל מגן על הערכים הציוני, הערכים הדמוקרטיים של השמאל, הדתיים לאומיים מגינים על הערכים הדתיים של הציונות, הציונות הרוויזיוניסטית וכולי מגינה על הערכים האוניברסליים של הציונות. המאבק הזה, המלחמה הזאת ניטשת כל יום. הציונות מגנה על הזמן כל הזמן. היא חשה מותקפת והיא מגינה על עצמה. לכן המקום להבין את המתח הזה הוא לא מהמקום, לא של טעויות קליטה ולא של התנשאות ולא של גזענות, אלו ביי פרודקטס של התוצאה. יש לראות, אפילו לפתח אמפתיה ברמות מסוימות, לתהליך העמוק שעובר את יהדות אשכנז, וברצון שלה התקיף ביותר להגן על עצמה, שהבסיס לדיאלוג הוא, אם תהיו כמוני, סבבה. אם זה לא משנה אם זה אתיופים, זה לא משנה אם זה מזרחים, זה לא משנה אם רוסים, בואו תהיו כמונו. והכמונו הזה מוחק כמעט לחלוטין את הקבוצות האחרות, ביניהם המזרחים. זאת העמדה היחסית אמפתית שעליה קמה קדמה. זאת אומרת, היו טענות הרבה יותר קשות. היו באמת טענות של התנשאות ושל גזענות ושל קשיחות ושל חולי. בכל מקרה, ציונות, כשאנחנו אומרים ציונות וחס וחלילה לא כמילת גנאי, או ציונות אשכנזית, בתוך תוכה בסופו של דבר היא ציונות אשכנזית, היא שהעמידה את כל היסודות ואת כל הבסיס. הציונות הזאת היא לא מילה, היא לא חוק השבות ולא עלייה לארץ ישראל, נכון שזאת תגודת הכותרת, היא תפיסת עולם מלאה מהיסוד על דמות היהודי, על מעמדו, על העם היהודי כעם, שדורשים תהליכים מאוד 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 עמוקים. אין מדובר בחוק השבות, או עם עוד 50 ילדים שמגיעים עם הסוכנות היהודית, או לא עם הסוכנות היהודית. מדובר בתהליך עמוק שהמזרחים לא היו שותפים אליו מעולם, חלקים מאוד מאוד קטנים בהם. כשהקמנו את קדמה, אמרנו דבר מאוד מאוד פשוט. תניחו לנו, הניחו לנו. אנחנו עכשיו צריכים לעבוד עם עצמנו. בבקשה. הניחו לנו עם ההיסטוריה שלכם, הניחו לנו עם השירה שלכם ועם הספרות שלכם, שאתם, כמובן, כמו שאמרתי, הציגה הישגים אדירים, כן? אבל תנו לנו לבדוק את עצמנו, תנו לנו להסתכל על עצמנו, תנו לנו לראות מה הבעיות שלנו, בעיות מקוריות, בעיות נסיבתיות, בעיות שהתפתחו וכולי. בבסיס החינוך בקדמה היה למעשה הרעיון היהודי, שאם לא אכפת לך מהתלמיד, אל תהיה מורה. תלמיד הוא לא אובייקט שצריך לחנך, צריך למלא אותו בידע, כדי שהוא יגיע להישגים וכו' וכו'. כמובן שזה נפלא. התנאי הבסיסי, על פי היהדות, שכמובן המזרח מצליח לשמר אותה, לפחות הצליח בהרבה דורות קודמים לשמר אותה, מה שהציונות ניסתה בתוך כל המאבק והקרב שלה לחלוף גם על הסעיף הזה. מבחינת היהדות, חינוך הוא אכפתיות. אם לא אכפת לך מהתלמיד, תעשה לי טובה, אל תחנך לי אותו. אני מפקיד בידך את הילד שלי, כן? לי אכפת מאוד ממנו, ואני צריך שלך יהיה אכפת ממנו. ולנו הייתה תחושה, בקדמה, לא רק תחושה, כמובן גם עמדות, שזה לא מה שמערכת החינוך הישראלית מפגינה או מתכוונת. הדבר הראשון שניסינו לעשות זה לרכך או למוסס את הניכור שהיה לתלמידים כלפי הסביבה שלהם, כלפי המשפחה שלהם וכלפי ההיסטוריה שלהם. עכשיו, יש פה בעיה. מה אני צריך לקחת ילד, נער, נערה, בני 12, 13 ו-14, שכל העתיד לפניהם,
הם פתוחים ואינטליגנטים, ולהתחיל לחבר אותם להיסטוריה שחלקים גדולים ממנה בדורות האחרונים היא נחשלת, היא לא מתקדמת. כמובן חלקים מסוימים עשו תהליכים מודרניזציה מקבילים למערב, אבל בתוך תוכה היא למעשה אינה עומדת בקריטריונים של המערב או של החינוך המערבי הקיים. בשביל מה לי? בשביל מה לי לבקש מילד ב-12-13 שיחקור את הפשע בשכונה שלו או את השוק בשכונה שלו? מה, למה אני צריך להכניס אותו למקומות האלה? תן לו מחשב, תן לו תרגילים בחשבון, תן לו רעיונות אוניברסליים ונוציא אותו לדרך. ההנחה שלנו הייתה שכמו שדפנה אמרה את זה, אלו מועקות או החשות שתמיד יהיו, קיימים וקיימות. זאת אומרת שאנחנו חייבים לפתוח בפניהם את המקומות האלו, שיחשפו אליהם, שידונו בהם, שיחקרו אותם. אף אחד לא אמר שאנחנו רוצים להחזיר את הילדים המזרחים למלח במרוקו, או לשכונת אבו סיפן בבגדד. זאת לא המטרה שלנו. אנחנו מאוד מעריכים קדמה והתפתחות והשכלה מודרנית עכשווית. אבל פיתחנו המון המון תוכניות, אחד ממה שאני אקרא היסטוריה שבעל פה, היסטוריה ללא התיווך של מערכות החינוך הקיימות, היסטוריה שלא למעשה מוכתבת מלמעלה. היום זה כבר מאוד מאוד נפוץ, קוראים לזה עבודות שורשים, קוראים לזה חולה וחולה. אצלנו קראו לזה הוראת חקר, כבר באמצע שנות ה-90. הילדים הלכו חקרו ובדקו עם ההורים, עם הסביבה, עם רבנים. היסטוריה שלא כתובה כמעט באף מקום, נכון? משרד החינוך מוציא מדי שנה איזושהי חוברת על קהילה זו או אחרת במזרח. אבל בזמנו זה בכלל כמעט לא היה קיים, וגם היום אנחנו יודעים שהחלק שלהם דליל. זה היה צד, זה הייתה שיטה אחת. השיטה השנייה, כמו שאמרתי בהתחלה, שלא היה דיאלוג, אנחנו, הייתה גם מה שנקרא הוראה דיאלוגית. אני לא אתעלה עכשיו בשמות של פילוסופים מהחינוך שהניחו את השיטה הזאת, אבל השיטה הזאת אומרת שהמורה הוא לא היודע הכל, הוא לא המכונה שמעבירה את המידע ואת החוכמה לילד, אלא שאת המידע יוצרים ביחד ובונים ביחד. גם ברמה דידקטית, זאת אומרת, אפילו שיעורי החשבון, המורה היה, קודם כל היו שני מורים בכיתה אצלנו, גם כדי להציג שתי גישות שונות, תמיד בכל דבר, אם זה באנגלית, ואם זה בתנ"ך, ואם זה בחשבון, וגם כמובן השגחה על הילדים, יותר תשומת לב. והכוונה הייתה לשתף תמיד את הילד בתהליך של הפתרון, או של הנוסחה, או של הרעיון. לא לבוא עם החומר עצמו ונלחות על הילדים. אלו היו פחות או יותר, זאת אומרת, הוראת החקר והוראה דיאלוגית, היסודות היותר דידקטיים של בית הספר. יש לזכור שרוב התלמידים שהופנו לבית הספר היו הילדים שמערכת החינוך לא רצתה. זאת אומרת, קיבלנו אוכלוסייה, לא רק שהיא מנוכרת לעצמה ולמשפחה ולשכונה ולהיסטוריה שלנו, קיבלנו אוכלוסייה שהייתה צריכה השגחה גם מסוג אחר. אנחנו פתרנו את זה בצורה של המון שיעורים מחוץ לכיתות, והרבה שיעורי אומנויות ומחול וציור ומוזיקה וכו' וכו'. אבל לא היו לנו לא את התקציבים, לא את התשתית ולא את האנשים להתמודד עם אוכלוסייה, עם צעירים שהם למעשה, בוא נאמר, סוג של, קיבלנו את הקורבנות של מערכת החינוך. לא היה פה איזה תהליך טבעי
של צעירים שגדלים ומתפתחים בתוך אווירה של ביקורת ושל חקר והתבוננות ושל הקשבה ושל דיאלוג. קיבלנו ילדים עם המון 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 בעיות משפחתיות, עם המון ליקויי למידה וכולי. ועכשיו, אם היית אומר את זה באותו יום, אתה נמצא בבעיה. היית אומר, מה, חבר'ה, קיבלתי את כל המזרחים הדפוקים, מה הבאתם לי? הייתה בעיה, אי אפשר, קשה היה מאוד להציג את את הנתון הזה ואת הבעיה הזאת. ניסו להתמודד איתה כמה שיכולנו. נוסיף על זה את אישיותם המוחצנת והקטגורית של כמה ממנהיגי קדמה, שהפילו עלינו התגוששויות ועימותים עם כל מה שזז אז בזמנו, אם זה היה בעיריית תל אביב, במשרד החינוך ובפוליטיקה, ולמעשה בית הספר קרס. מה שאני מבקש לומר, תראו, הרבה מזרחים לא נשארו במדינה שלנו, גם לא הרבה אשכנזים. בסופו, לא בסלוחו, בעיבורו של התהליך האלים הזה, המבורך הזה, שקוראים לו הציונות המערבית, האשכנזית, התחקנו המון, הזנחנו המון, הרחשנו המון, אמרתי, מתוך העמדה הקטגורית, בואו תהיו כמונו, זאת אומרת, עזבו הכל כמו שאנחנו עזבנו. אשכנזים עשו את העבודה הזאת, פלוס מינוס, קשה, לא קשה, עשו את העבודה הזאת, בואו תצטרפו אלינו. זאת ההנחה הקטגורית של הציונות האשכנזית. או היום כבר אין הציונות האשכנזית, של הציונות כיום. ואנחנו רואים את איי החורבות בכל, אנחנו רואים גם את ההישגים, כן? אבל אנחנו רואים את איי החורבות של התהליך האלים הזה. ואנחנו, אני שוב פעם מדבר בלשון רבים, כי באמת היינו קבוצה מאוד גדולה, לא מכחישים את ההישגים הפנומנליים האדירים של הציונות ושל יהדות אשכנז. ואם התוכנית לימודים, איך היא הורכבה, ומה היה הקשר בין ההורים והבית הספר, איך הבית ספר התקבל, וגם אני חושבת שיש פה אנשים שלא יודעים בדיוק איפה קדמה היה קצת יותר רטור, דתי. דרך אגב, קדמה לא היה. כן, עדיין יש... יש, נכון. הבית ספר היה קהילתי לחלוטין, זאת אומרת, הורים וילדים, גם היו הורים שהשתתפו בשיעורים, זאת אומרת, הוא היה בית ספר לכל המשפחה, כיתות מאוד מאוד קטנות, עם שני מורים כמו שכבר ציינתי. הבית ספר היה ממוחשב לחלוטין, ממש ממוחשב, זאת אומרת, אני חושב שהיו יותר מחשבים מאשר תלמידים. זה כאנקדוטה, אני אומר ששכונת התקווה סובלת מעודף תרומות, ואני מתכוון שהיא סובלת, אני מתכוון שהיא פשוט סובלת, זאת אומרת, היא הפכה להיות סוג של דגל שכמה שיותר דוחפים לה, מוכיחים שאנחנו רוצים לפתור את הבעיות. אז ככה שגם המון מקומות אחרים בארץ סובלים מזה, כי הם לא מקבלים את הכסף, וגם בתקווה נשפך ים של כסף, רק בשביל להראות שיש כסף. באמת המון המון מחשבים. הילדים יצאו להמון עבודות תחקיר בחוץ, עם רבנים, עם פושעים, עם בסטיונרים. אספנו סיפורים, הרכבנו ספר שקראו לו, כמו שאמרתכם, תורה ש... היסטוריה שבעל פה. אני זוכר למשל שיעורי חשבון, אני הייתי מורה לאומנות כמו דפנה, שיעורי חשבון
שנתנו לילדים לנסות לפתור את התרגיל איך שהם רוצים. איך שהם רוצים. חיבור ארוך בשורה, חיבור ארוך בטור, בראש, בכל צורה שהילדים רוצים לנסות להגיע לפתרון, כמובן שגם הגענו לתוצאות לא נכונות וגם הגענו לתוצאות טובות. זו דוגמה למשל, וזה מתנהל בשיעורי חשבון, הדרך הזאת, ואפילו להמציא את הנוסחאות שבעצמן. אני זוכר, למשל, אני לא אכנס פה לפרטים, מתמטיקה אמוציונלית. כן, אני חושב, יכולה אפשר לצחוק, יש עבודת דוקטורט שזה של מאיר בוזגלו, אני חושב שזאת העבודה שהוא הכין. העבודה הדוקטורט שלו היא על, על מתמטיקה אמוציונלית. הטענה המרכזית הכי פשוטה היא, שתינוק בן חצי שנה לא מחשב פיתגורס כדי ללכת באלכסון, הוא הולך דוח באלכסון לשוקולד, הוא לא צריך לחשב את כל הדרך, שילד בתקווה עומד מול מסילת רכבת, הוא לא צריך לחשב מתי היא יוצאת והאם היא באר שבע יוצאת וכו', הוא מחשב טוב מאוד לבד את המהירות שלה, את המרחק, והוא יודע מתי לחצות את הפסי הרכבת ומתי לא את הפסי רכבת. היו כל מיני רעיונות, אני צריך לומר, דפנה, צריך לזכור שעברנו בשדה לא חרוש, זאת אומרת, אנו צריכים כמעט להמציא את כל התוכניות האלו מחדש, אם זה בחשבון, אם זה באזרחות, אם זה בהיסטוריה, ממש להמציא את זה מחדש. אז אלו דוגמאות, עבודה אינטנסיבית מאוד עם מחשבים, אני זוכר שכבר אז היינו יוצאים איתם לטיולים וירטואליים, מה שיום יש לגוגל ארף, כן? כבר אז אני זוכר היו יוצאים איתם לטיולים מג'עג'עים, לא היה בדיוק וירטואלי כמו היום, אבל במלאך בערי מרוקו וכולי. כמובן שקשר רציף עם הילדים בשכונה, בבתים, כמו שאמרתי, ההורים היו באים ונכנסים מבית הספר. אני לא בטוח שזה נכון וזה היה טוב. אני רק מציין את זה, עוד אף אחד לא עשה עבודת מחקר, מה באמת הכשיל אותנו ומה באמת, איפה אנחנו הכשלנו את עצמנו. איך באמת היה, איך הייתה התגובה של ההורים? ההורים רצו לשתף פעולה עם תוכנית כזו שישנה, או שהם רצו תוכנית לימודי רגילה, שאתה... לא, ההורים לא רצו תוכנית כזו או אחרת. צריך לזכור, כמו שאמרתי, שמדובר בתלמידים, שמערכת החינוך הייתה שמחה להיפטר מהם. זאת אומרת, קיבלנו גם הורים מותשים. זאת אומרת, לא קיבלנו הורים וילדים אחוזי אידיאולוגיה וחזון. זאת אומרת, גם ההורים חיפשו עוד סוג של בייביסיטר בסופו של דבר, בשלבים הראשונים. אין ספק שבשלב מסוים קיבלנו פנטרים לא שחורים, כמו פשוט היינו צריכים להרגיע שם חלקים גדולים מההורים שפתאום גילו עולם חדש של פתיחות ושל דיאלוג ושל שינוי ושל חזון. היה צריך מאוד להיזהר, צריך להבין שמדובר בחבר'ה בני 12, 13 ו-14. לא חיילים בקרב, לא מפקדים באידיאולוגיות. הילדים בסך הכל שגם באים להכיר חברים ועוברים לתהליכי התבגרות וכו' וכו', ולנסות גם לא להדיר להם מטענים עזים מדי של אנטגוניזם ושל מחאות. זאת אומרת, מדובר גם בבית ספר, ומכירים את כל הקשת של הרצונות והמטרות במקום הזה. אחד הדברים שכן פגע בנו זה האוכלוסייה המועטה של בית הספר. הידוע שבגילאים האלה, 12, 13, 14, לא פלא שבכל העולם בתי הספר צומחים ל-1,000 ו-1,500 ילדים. זאת אומרת, זה ידוע שזה חלק מההתפתחות של הגיל הזה, לפגוש המון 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 ילדים בני גילך, כדי לפסול את ההוא ולצאת עם ההוא ולהתאכזב מזה, ולנו לא היה. היינו, חושב שבבסיס של בית הספר היינו כ-120 או 130 תלמידים
בנקודה הזאת. וכמו שאמרתי, בגלל בעיות, אפשר להביא, כן, אפשר לקרוא לזה, כל הקטלוגים שהם נכונים, פחות או יותר נכונים, אם זה קשב וריכוז וכולי, ניסו לפתור את זה בהמון המון עבודה, המון המון אומנות, ויציאה חוצה וחקירה, כי באמת היו לנו את הבעיות האלה ולא לנו את ההכשרה הנכונה להתמודד עם זה. תודה רבה. טוב, אנחנו אחר כך נמשיך בדיון, ומעניין יהיה לשמוע באמת איך הבית ספר בירושלים היה פועל עדיין במקביל לבית ספר הזה. טוב, אני רוצה להציג את נגה. שלום לכולם, שמי נגה, נגה לנה. אני תושב רחובות. ברחובות כיום בערך 9,000 בני העדה שמתגוררים בשבע שכונות. רובם שעלו ב-1984, שומעים? אני עובד בעמותת פידל, עמותה לחינוך ושילוב חברתי של יוצאי אתיופיה. הוקמה ב-1996 על ידי בני העדה האתיופית וותיקים ישראלים פה במדינת ישראל, על מנת לסייע למערכת החינוך, לצוות בית הספר, לתת להם כלים להיות משולבים בחברה הישראלית או במערכת החינוך הישראלית. כשהקמנו את העמותה, משרד החינוך בא ואמר לנו שאי אפשר לקלוט בני העדה במערכת החינוך או בבית הספר, משום שאין מספיק אנשי מקצוע בקרב הקהילה. במקום להתווכח, הדבר הראשון שאנחנו עשינו, אוקיי, בוא נתארגן איך אנחנו מכשירים בקרב אנשי הקהילה שיהיו מקצועיים, יוכלו לעבוד בבית הספר. לקחנו, פרסמנו, קיבלנו 150 מועמדים, 30 שהתקבלו, עבדנו במהלך שנתיים במכללת בית ברל, שקיבלו הכשרה. אחרי שהם ציימו, הגענו לבית הספר. הגענו לבית הספר, אמרנו, יש לנו מגשרים שהוכשרו, במהלך שנתיים אנחנו מממנים את השכר שלהם, בו תקבלו אותם, יסייעו להם בקליטת תלמידים יוצאי אתיופיה, איך לעבוד עם ילדים יוצאי אתיופיה, איך לעבוד עם הורים יוצאי אתיופיה. היה מאוד מאוד קשה שלשכנע מנהלת בית הספר שתכיר במגשר חינוכי וחברתי של יוצאי אתיופיה, שיכנס למערכת בכלל. היינו צריכים התערבות של משרד החינוך, מפקחים, שיעשו לנו טובה, העיקר יכניסו אותו. כשהתחלנו במספר בית הספר, וככל עוד שהמגשרים שנכנסו לבית הספר והצליחו לעבוד בשיתוף פעולה עם צוות בית הספר, אז שהתחיל גם פניות מבית ספר אחרים. בסך הכל עמותת פידל הקשירה 154 מגשרים חינוכיים וחברתיים. שלא נשכח, רובנו בקהילה, על מנת ללכת ללמוד במיוחד, אם יש לך רקע, למדת באתיופיה, הייתה מורה באתיופיה וכבר יש לך משפחה, מאוד קשה לעזוב מקום העבודה וללכת ללמוד. אז היינו צריכים לדאוג לדמי קיום. כל משתתף שמגיע ולומד במהלך השבוע, הוא מקבל דמי קיום, כדי שיוכל לפרנס את הילדים, את המשפחה, בכבוד. ככה הצלחנו, מתוך 30-28 הצליחו, במחזור הראשון, הצליחו לסיים את הקורס ולהתחיל לעבוד. ואחרי שנתיים, שלוש, עשינו את המאבק מול משרד החינוך. כיום, כל המגשרים שהוכשרו,
מועסקים על ידי המרכז, מרכז ההיגוי שלו לאתיופיה, באגודה לקידום החינוך במערכת החינוך. המטרה שלנו לא להכשיר ולהעסיק את המגשרים. המטרה שלנו, המערכת תקלוט אותם עולי אתיופיה שיוכלו לסייע בתוך בית הספר. למה צריך מגשר בכלל בבית ספר? למה? תלמידים כמו כולם מגיעים לבית הספר, מורים הוכשרו לחנך ולהקנות ערכים לתלמידים. למה צריך? זה לא סוד. אנחנו באנו מעולם השלישי, מאתיופיה. רוב יהודי אתיופיה גרו בכפר. 90% מקהילת יוצאי אתיופיה שלא היה להם הזדמנות ללכת וללמוד בבית הספר. ועסקו בהקלאות. אני בתור ילד, כבר בגיל 6-7, היה לי אחריות ללכת עם 5-6 כבשים, לשמור עליכם במהלך היום ולהחזיר אותם בערב. האחריות, ההגדרה הייתה ברורה. בנות מסייעות לאמא בתוך הבית, הגברים שעוזרים לאבא בהקלאות, בשמירה, בכל מה שקורה. עכשיו אני אחזור לפה. ברגע ש... יש פסיכולוג פה? פסיכולוגים חינוכיים שמאבחנים ילדים יוצאי אתיופיה, אם לא ידעו את הקודים התרבותיים של קהילת יוצאי אתיופיה, האבחון, מה שהם ימליצו, זה לא מה שיקדם את הילד. וקודם כל היו מתנערים, אנחנו יודעים איך לקלוט את קהילת יוצאי אתיופיה, אנחנו יודעים איך לתת מענה. האוזניים היו אטומות מלשמוע בקרב קהילת יוצאי אתיופיה, מה התרבות שלך? איך נהגתם באתיופיה? שיש ספרים שנכתבו על קהילת יוצאי אתיופיה, בקרב יוצאי אתיופיה שכתבו, ולקרוא משרד החינוך, אני מצפה שלהעביר על קהילת יוצאי אתיופיה למורים איזושהי הכשרה, איך ללמד, איך לקבל את החורים. עכשיו המגשרים שעובדים בבית הספר, אני אנסה לחזור על זה שאני באתי לדבר עליו, על בית ספר חדרים. בית ספר חדרים, מישהו מכיר את קרת משה ברחובות? יופי. קרת משה, שכונה גרים בה בערך כ-10,000 תושבים, 54% קהילת יוצאי אתיופיה. קרת משה שמספרים בעיתונות, בתקשורת בכלל, בארץ ובעולם, מוכרת כשכונה, מוכה עוני, בעיות של עלייה וכל פשע, כל מה שאפשר לתאר. אני גר ברחובות, המשפחה שלי גרים בקרת משה, השכונה באמת שחייתה קשה, היום יש איזשהו עלייה, איזשהו שיפור. בספר חדרים לפני כ-16 שנים, סגרו אותו בגלל שני סיבות. סיבה אחת, הישגים לימודים נמוכים, סיבה שנייה, אחוז תלמידים יוצאי אתיופיה היה גבוה יותר, מעל 80%. אז התושבים יוצאי אתיופיה קמו ואמרו, מה פתאום? אנחנו יוצאי אתיופיה באנו למדינת ישראל, לא למדינת ישראל, לירוסלם, לירושלים, כדי להיות עם אחינו. אין לנו מדינה אחרת. אנחנו באנו להיות ביחד. איך אנחנו יכולים להקים בית ספר שרק תהרת יוצאי אתיופיה, איך הילדים שלנו שהשתלבו בחברה הישראלית? אז גם בחוץ וגם בפנים וקמו והתקוממו ויצאו להפגין, משרד החינוך יותר טוב, יותר קל להקשיב לאותם הקולות, וקיבל החלטה לפזר אותם ב-13 בית הספר ברחובות.
תנסו לתאר לעצמכם, ילד בכיתה א', במיוחד בחורף, יוצא מהבית בשעה 7 בבוקר, צריך להכות להסעה, אם הוא מפספס ב-10 דקות, כל יום משוטט בתוך השכונה. הילד שעולה לאוטובוס מגיע בשעה 8:40, 8:45 לבית הספר. הוא מסתובב עם כל בית הספר, הילד האחרון. איך אפשר שיהיה אינטגרציה? בשעה אחת כבר אחרי צהריים מחכה לאוטובוס כדי לחזור לשכונה שלו. 8 שנים היה ניסיון, גם הניסיון הזה נכשל. לא היה אינטגרציה, לא היה הישגים לימודים. אז משהו, מה אמרנו? אנחנו הפעילים ברחובות, יש 7 שכונות, אמרנו בכל שכונה, אנשים שאכפת להם, רוצים שינוי, בכל שכונה 5 אנשים מוכנים להתנדב למען השכונה שלהם. אז בשבע שכונות 35 אנשים שהתגבשנו, היינו נפגשים פעם בשבועיים, מזמינים מרצים בחינוך, בקליטה, בכל מיני נושאים שלמרנו יותר משנה. אחר כך חשבנו, אולי בואו נחשוב האם אפשר להקים את בית ספר חדרים מחדש. אז התחלנו לקיים דיון פעם בחודש, להזמין את הקסים, מבוגרים, נשים, גברים, את כל התושבים, לשתף אותם ברעיון. הרבה בקרב הקהילה שהיו גם נגד. פעם סגרנו, מה פתאום עכשיו אנחנו נפתח מחדש? נתנו את הבמה, לא התנגדנו. אחרי שנתיים דיון, פנינו למשרד החינוך, לעירייה, לעיריית רחובות, כולם אמרו בשום פנים ואופן לא. אחד הפעילים שקוראים לו, גם היה חבר מועצה, אבא זודה, הוא אמר, אף אחד לא יקבע איפה הבת שלי תלמד. על אנשים אחרים אני לא אחליט, אבל על הבת שלי אני אחליט איפה היא תלמד. היה נוקשה, כולנו נרתמנו על מנת להקים בית ספר. בסוף הצלחנו לשכנע את העירייה, העירייה הצליחו לשכנע את משרד החינוך. חלק מהמפקחות היינו צריכים לקחת לארצות הברית שבבית הספר שקולטים מאגרים איך עובדים ואיך מצליחים, לעשות להם 10 ימים סיור איך אפשר לעשות אחרת. אז הבית ספר שהוקם כסניף של בית ספר ויצמן, אחרי שנתיים, בשנה הראשונה הבית ספר קלטנו 20 תלמידים. משרד החינוך נתן לנו 1.5 שעות שעת ניהול. עם קרן מוריה היינו צריכים להשלים את המשרה של מנהלת. היינו צריכים לשלם משכורת של מורים. ככה בשנה שנייה, שנה שלישית כבר קיבלנו סמל מוסד. התחלנו 16 ילדים יוצאי אתיופיה. 4 אינם יוצאי אתיופיה, והיום בהשוואה 60% ילדים יוצאי אתיופיה, 40% אינם יוצאי אתיופיה, המספר הולך וגדל. בתוך בית הספר אנחנו מכניסים גם תכנים תרבותיים. יש לנו מורה לאנגלית, יועצת בית הספר היא יוצאי אתיופיה, מורה לספורט הוא יוצאי אתיופיה, מגשרת חינוכית וחברתית היא יוצאי אתיופיה. החורים שותפים בכל התהליך, בית ספר קהילתי, עובד עד שעה 4, הילדים לומדים, החורים לומדים, שפה, מקשבים, כל מה שאפשר. רק להמחיש את הכוחות של הפעילים והקהילה, לפני שבועיים, בתוך חצר בית הספר יש 30 מטר מרובע של שהאדמה שייכת לאדם פרטי. הוא רוצה לבנות שם מקולת. אז מנהלת בית הספר, מה אני עושה? אספה את כולם ואמרה, בשום פנים ואופן לא יהיה. כולם עם ועד חורים התווספו, קיבלו החלטה, מחר אנחנו לא שולחים את הילדים שלנו לבית הספר. כתבנו מכתב לראש העיר, למחרת בבוקר, מי הגיע? ילדה אחת
שכנראה אמא לא קיבלה את החודה, הגיעה לבית הספר, אותה גם איכשהו החזרנו אותה. בשעה 8 ביום שישי ראש העיר הזמין אותנו. ובשיחה, אחרי דיון, הוא אמר, אני אדאג לתת לו מקום חלופי, במקום הזה הוא לא יבנה. אם רק מנהלת בית הספר, מה הייתה עושה? אם הקהילה לא מאמינה ביכולת של הילדים. לכן אני אומר, תשמעו, אני מאמין, מורה צריך להאמין ביכולת של הילד. אם אתה לא מאמין ביכולת של התלמיד, לא משנה מה הצבע שלו, אתה לא תצליח ללמד אותו. אתה לא יכול להקנות ערכים. אל תספר לי, יוצאי אתיופיה, חמישה ילדים בחדר אחד, אבא מובטל, אמא עובדת 4 שעות, הם אנאלפביטים. לא. לבעיות האלה תמצא פתרון אחר. אבל הילד שהוא מגיע לבית הספר, תצפה כמו כל התלמידים שהוא מסוגל. יכין שיעורי בית, תדרוש ממנו. קשה לו, תעזור לו. ככה היום אנחנו עובדים בבית הספר, בבית הספר שהיום יש לנו תוכניות מאוד משמעותיות. אפשר להבין. זה הבית ספר שאם לא אמרתי על שם יונה בוגלה, יונה בוגלה אחד המנהיגים בקרב הקהילה, עשה למען קהילת יוצאי אתיופיה הרבה, הקים בבית ספר באדיס אבבה, לימד קרוב וכתוב, גם פה בארץ, שאני ממליץ גם באתר שאפשר להיכנס ולקרוא עליו, אחד המנהיגים, אחד הדברים שהיינו צריכים להתעקש, הבית ספר יקרא בשם, על שם יונה בוגלה. אפשר לעבור, אפשר. עכשיו פה אולי בדקה אני אתעכב. אחד הדברים שעשינו אחרי 3 שנים, שיפצנו את הבית ספר ב7 מיליון שקל. קרן רש"י, משרד החינוך, הרשות, היום תבואו ותבקרו, הבית ספר נראה אחרת. אין ילד שמסתובב בפרוסדור, הפסקה זה הפסקה, לימודים זה לימודים. ההורים מגיעים לביקור ביוזמתם. 100% הורים שמגיעים לבית הספר על מנת להשתתף באסיפת הורים. כבר לא מזמינים את ההורים, הבן שלך עשה כך וכך מיד שתגיע. אלא גם מתקשרים, אומרים לו, הבן שלך יצליח, קיבל 100 במתמטיקה. 80-90 באנגלית. פעם מגשר היה מתקשר כדי להזמין את החורה, הבן שלו מתנהג לא בסדר. היום אנחנו הופכים את המגשר ואת החורים ככוח, גם שהם צריכים לקבל עדכון על התקדמות של הילד. הנושא של הקשר בין מורים לתלמידים הוא מאוד משמעותי. אם אני טועה, תתקן אותי אשר, שבאתיופיה לא היה איזשהו שיח בין הורה לילד. ברוב המקרים אצלי לפחות בבית מסתכם, כן ולא. תעשה, אל תעשה. לא הייתי רגיל לשבת עם אבא, לספר לו על חוויות שלי, מה קרה, ולא תמיד שהוא שואל אותי. פה ילד חוזר הביתה. אם אני רואה את עצמי, אני לא מסוגל לעזור לילד, והוא בא, אני נותן לו אוכל, שתייה, מנסה לעזור שם ופה. מעבר לזה, אין לי הרבה שאלות לשאול אותו. את זה אנחנו מפתחים בתוך בית הספר, בין מורים לתלמידים, בין חורים לתלמידים. יש מה שנקרא תקשורת בין... שומעים? תקשורת בין הורים לילדים, ואני מבקש, ואני ממליץ, במידה שאם מזדמן להם, להגיע לבקר בבית הספר. היום אני לא מתבייש לבוא ולהגיד, ילדים יוצאי אתיופיה, על מנת להשתלב בחברה הישראלית, לא חייבים לשבת ביחד. אינטגרציה בעיניי אינטגרציה, אם אני מסוגל לעזור לך במתמטיקה, אתה מסוגל לעזור לי באנגלית, שמה יש אינטגרציה. אם אני יושב על ידך
תמיד אני מרגיש פחות ממך, גם מבחינה לימודית, גם מבחינה כלכלית במשפחה, שמה לא תשמח אינטגרציה. ובדבר האחרון, שבזה שאני אסיים, אחר כך אם יש שאלות, אני אשמח, שני דברים. אחד, התחלנו בבית ספר, בחדרים, ברחובות, היום אנחנו התפרסנו ב-17 בית הספר ברחבי הארץ. 3 בית הספר בבת ים, בית ספר סיפורי, עקיבא והראל. יש תוכנית שאנחנו קוראים לה אוריינות. מי שיצא לו או מישהו שרוצה לבקר, שמאוד חשוב. בבית ספר, בכיתה, אנחנו מכניסים בין 800 ל-1,000 ספרים. יש מאמנת אישית למחנכת הכיתה, יש מלווה את מנהלת בית הספר, כל שבוע יש מי שמלווה את מגשרת בית הספר, אנחנו בכל בית ספר משקיעים 1,000,000 שקל, ויש תוצאה. היום אין דבר כזה שילד בסוף כיתה א' הוא לא יודע לקרוא. אין דבר כזה. מוצאים את הדרך איך להקנות לו, איך לעזור לו שלהצליח במשימה שמוטלת עליו. ובסוף, מה שקרה, אני לא רוצה להיכנס אולי לפוליטיקה, לפעמים חברים, פעם מישהו אמר לי, ילד מוכה הופך להיות אבא מכה. אני לא רוצה לדבר על אשכנזים, לא ספרדים, לא מזרחים, אני לא יודע יוצאי אתיופיה לאיזה קבוצה שייכים. אני, אם יש תשובה, תגיד לי. אבל בקליטה של מדינת ישראל, מדינה של יהודים, שאנחנו באים מאתיופיה אחרי 2,500 שנה. חברים, היום מה שקרה, ששמעתי גם היום אני מתקשה לענות לילדים, בקרית מלאכי, בן אדם שמתבטא בתקשורת, אתיופי טוב, אתיופי בקבר. מה אני צריך להרגיש? איך אני צריך להתמודד עם השאלה הזו מול הילדים? אני לא בטוח אותו בן אדם, הוא אשכנזי, בא מאירופה, הוא לא מכיר את התרבות שלי. האם עדות המזרח, גם שעברו את מה שעברו, שצריך לחזור בקהילת יוצאי אתיופיה? אנחנו עם אחד. הבעיה שלנו, שקהילת יוצאי אתיופיה יותר מדי מזדחים עם מדינת ישראל, שוכחים את התרבות שהיה לנו, על מנת להיות ישראלי, לא צריך אפילו לדבר עברי המהרית. להיות היהודי הישראלי הכי טוב ולהשתלב בחברה הישראלית. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. תודה לך. הייתה עלייה, היו עולים באתיופיה בשנות ה-30 וה-40 לישראל. רובם נטמעו בקהילות של תימנים, בעיקר בקרב התימנים. המפורסמת שבהם, אהובה עוזרי. כולם בטוחים שהיא תימניה, נכון? אהובה עוזרי לא תימניה. אתיופי? אבא שלה אתיופי, אימא שלה, אז רק שתדעי, כאילו... כן, זאת אומרת, הם עלו לפה בשנות ה-30 וה... היו פה אתיופים שעלו בשנת ה-34 לישראל. מימי חנניה, אביה יפואית, מפריעה. דיברנו על הצד האתיופי, עכשיו נדבר קצת על הצד הערבי. מורה, והיום אני בקור של הורה, שהילדים שלו למדו בבית ספר ויצמן. אני יובל, ואני לימדתי 4 שנים בויצמן. אנחנו רוצים בעצם לספר לכם איזשהו סיפור ב4 פרקים. 2 אני אספר ו2 מימי תספר. כל אחד מהזווית הקצת שונה שלו. ומימי מספר את הפרק הראשון. אני אספר בכובע של אימא. שרוב הזמן הייתי בוועד הורים, הייתי נציגת ועד הורים מרכזי, דוברת הצד הערבי. והילדים שלי למדו בויצמן, הגדול סיים והקטן עוד נמצא.
בכיתה ו'. זה הקשר שלי לויצמן, ולפני זה אני גם הייתי מורה בויצמן. 12 שנים, ועכשיו המשכתי לבת ים. אני עכשיו מורה בבית ספר לבת ים. ויצמן, המבנה של ויצמן הוקם בשנת 34. אז הוא היה בית ספר פלסטיני שקראו לו זהרה. ואחרי קום המדינה החליפו את בית ספר אל זהרה לשם בית ספר ויצמן. ובשנות ה-90 התחילו ערבים לרשום את הילדים שלהם לבתי ספר יהודיים. אחד מבתי ספר האזוריים שהיו שם זה בית ספר ויצמן. בית ספר ויצמן נמצא בתוך שכונה ערבית ביפו, בלב יפו, ומן הסתם יש שם אוכלוסייה ערבית. ובשנת 99, אני גם גרתי ביפו, ואני גרה ביפו עד עכשיו, וזה הבית ספר האזורי היחידי שהיה בשכונה שלי. ומן הסתם רציתי לרשום את הילדים שלי בבית ספר. רשמתי את הילד שלי אחרי שהוא היה 3 שנים בגן יהודי ויצו, ושנה בגן פרטי ערבי מן הסתם. נהניתי בשלילה. והטענה הייתה שאולי הבן שלי לא יודע ערבית טוב, עברית טוב, כי הוא היה בגן פרטי. ואני לא הרפאתי, אז עתרתי לבג"ץ, ושוב קיבלתי תשובה שכן, קיבלו את הבן שלי לבית ספר, אבל לא לויצמן. לאיזה בית ספר אחר שנמצא 3-4 תחנות ממני, שקוראים לו בית ספר חשמונאים מן הסתם. שוב לא הרפאתי, השארתי את הבן שלי שבוע בבית בתחילת הבית ספר, שבוע ראשון, עד שקיבלתי מענה, וכן הבן שלי התקבל לבית ספר. העתירה לבקץ, אגב, הייתה פתח לערבים אחרים, כדי שהעירייה לא תגיד לא. וכן, התקבלו אחריי הרבה תלמידים לבית ספר ויצמן. באותה שנה, בית ספר ויצמן היה בו 30% ערבים ו-70% יהודים. ובאותה שנה שבן שלי לא התקבל, והתקבל בבג"ץ וכל הסיפור הזה, ההורים, הוועד ההורים, אני הייתי מורה שם, אבל הוועד הורים החליט להשבית את הבית ספר. כי נורא נורא דאגו ופחדו שלא יהיה יותר ערבים בויצמן. ואז מה יקרה? יקרה שיהודים יברחו. מכמה סיבות. אחת הסיבות הייתה שהרמה של הבית ספר הלימודית יכולה לרדת. כי הטענה, ובצדק, שחלק מהערבים שלא מתחילים מכיתה א', אלא באים באמצע הלימודים מבתי ספר פרטיים אחרים, יכולה להוריד את רמת הלימודים, וגם להשקיע המון משאבי אנוש לילדים שבאים באמצע תהליך של למידה, כיתה ג' או ד' או whatever. בקיצור, זה, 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 זה מה שהיה, הייתה שביתה, והיה בלגן, לא רצו את יותר ערבים בויצמן, הייתה כתבות בעיתון על זה, ואז העירייה אמרה, אוקיי, בעקבות זה, בוא נבנה עוד בית ספר. ההורים כאילו, התשובה של ההורים שהייתה, הם רוצים בית ספר אזורי, והבית ספר האזורי שלהם, שהם גרו באזור, זה בית ספר.
ואי אפשר לסחת בית ספר אחר, למרות שכן היה בתי ספר אחרים במרחקים שונים ביפו. והשאר הם בתי ספר פרטיים. ומן הסתם, הורים רוצים הוגנות. למה צריך לשלם בשביל לשים בית ספר פרטי ולא לקבל חינוך כמו שכל ילד מקבל, כל ילד אחר מקבל? אז הפתרון למצב היה מהעירייה לפתוח עוד בית ספר. ויצמן היה נמצא בתוך שני בניינים, כאילו, ויצמן היה בשני בניינים. הם פשוט הסיבו בניין אחד של ויצמן, שהיה בו חטיבה צעירה, עפו אותו לבית ספר ערבי, שקראו מן הסתם לבית ספר ערבי הזה אילזהרה, שהיה בית ספר ויצמן לשעבר. והתחיל הרישום לאילזהרה, וגם הרישום של אילזהרה קצת בעייתי, כי רוב הערבים שכנראה גרו באזור, הם היו מוסלמים. וכל שאר הערבים שרצו, אמרו, לא, אנחנו רוצים ויצמן. ואז העירייה אמרה, אבל רגע, למה רציתם ויצמן? רציתם משהו אזורי? יש לכם אלזהרה. אז הנה, קבלו אלזהרה, והסיבו. הם עשו את זה לבד. שההורים גם לא ביקשו. זה היה ניתוב. לא כל כך עזר. ההורים שרצו לרשום לבית ספר ויצמן, רצו בית ספר ויצמן ולא רצו בית ספר אחר, כי הם רצו בית ספר שיש בו יהודים, לא רצו בית ספר שיש בו ערבים, רק. ואני אחת מהם שכן חיפשתי את הבית ספר שבו יש יהודים, כן, רציתי את הבית ספר שיש בו גם וגם, ולא חיפשתי בית ספר ערבי, כי אם כן הייתי הולכת לכמה בתי ספר אחרים שנמצאים ביפו. אחרי התהליך הזה הגענו לשנות 2000, ואז התחיל הכמות של הרישום יותר ויותר, עד שהגיע למצב 50% ערבים, 50% יהודים. וכדי לתת מענה ל-50-50, אז התחלנו לחפש פתרונות. וזה השלב שיובל ממשיך. אז הפרק השני בסיפור באמת מתחיל בערך לפני 5 שנים. אני הגעתי כמורה לבית ספר ויצמן, כי אני חיפשתי, עקב רקע ביחסים בין ערבים ויהודים, חיפשתי בית ספר שיש בו תלמידים יהודים וערבים, והתקבלתי כמחנך לבית ספר ויצמן, ושנה לפניי התחלפה מנהלת, ובעצם האתגרים שעמדו בפניה היו 2. ראשית, בריחה של משפחות יהודיות מבית הספר, ומצד שני באמת חוסר מתן איזשהו מענה לאוכלוסייה הערבית. ובאיזשהו יום המנהלת כינסה ישיבה של צוות ניהול, ובגלל שהיה לי קצת רקע אז הזמינו אותי להצטרף, וניסינו עכשיו איך מתמודדים עם שתי הבעיות האלו. ומתוך הישיבה הזאת בעצם התחיל להתגבש רעיון שבית ספר צריך להגדיר את עצמו מחדש, הוא צריך להגדיר את עצמו באופן מיוחד. גם מצאנו איזשהו מסלול שנראה לנו מסלול במערכת החינוך שהוא הכי נכון, וזה נקרא מסלול של בתי ספר ניסויים. והגשנו את עצמנו כמועמדים לבית ספר ניסוי עם 2 מטרות. מטרה אחת הייתה בעצם ליצור איזשהו בית ספר יותר איכותי, שייתן מענה לאוכלוסייה היהודית שקצת עוזבת את בית הספר, וגם לתת, אמרנו שאולי מה שגורם לבריחה של היהודים זה החשש שבית ספר הופך לערבי, ולכן צריך להגיד, בית ספר הזה יישאר תמיד מאוזן. זאת אומרת, זה יהיה בית ספר שיהיה בו 50% תלמידים יהודים ו-50 ערבים, וזה יהיה דבר קבוע ולא משתנה. ובמקביל צריך לתת איזשהו מענה לאוכלוסייה הערבית, לזהות שלה, ויצאנו עם כותרת שנקראה בית ספר יהודי שמכיר בזהות הערבית. זה לא היה בית ספר דו-לשוני כמו יד ביד ולא דו-לאומי,
זאת היה ברור שגם המשפחות היהודיות וגם הערביות בעצם מחפשות בית ספר יהודי. המשפחות הערביות לא חיפשו בית ספר ערבי, זאת אומרת, הם רצו שהבית ספר יישאר בהגדרתו כיהודי. והלכנו עם הרעיון הזה והתקבלנו כבית ספר ניסוי בשנה, בעצם התחלנו להיות בית ספר ניסוי בשנה המקבילה. אני רוצה קצת להסביר קצת מה זה אמר בפועל. ראשית קלטנו, חוץ ממימי שהייתה מורה ערבייה לפני כן, וקלטנו, ולא היית פה שם, היית שם כאימא בעצם בתקופה ההיא, אז קלטנו בהדרגה 4-5 מורות ערביות, זאת אומרת בערך 20% מצוות המורות הפך להיות מורות ערביות. התייחסנו לה ברמה של סמלים דתיים, חגים דתיים, חגגנו את, ביחד את כריסמס ורמדאן ואת חנוכה. ערבית שעד אז הייתה קצת לא מקובלת בבית הספר, הפכה להיות מקובלת, הייתה הנחיה למורים, לא מה שנקרא להתנגד לזה שתלמידים מדברים בערבית בבית ספר, לאפשר את הביטוי בערבית. וזה בקשר לקונספט של הזהות הערבית, על מנת להפוך את בית ספר אולי לבית ספר יותר טוב, שזה גם הייתה עוד מטרה, בזכות בתי הספר הנישואיים אנחנו זכינו לליווי פדגוגי, והתחברנו לסמינר הקבוצים לתוכנית לצדק חברתי. ושם ברוח של פדגוגיה ביקורתית, וגם היה לנו חיבור עם קדמה בירושלים, עם קלרה שנמצאת כאן, דיברנו על כל מיני דברים שבאמת קשורים באמת איך אנחנו צריכים לתת מענה לתלמידים, להיכנס לעולמם, להכיר את עולמם, ללמד מתוך העולם של התלמידים. התחלנו לעשות ביקורי בית, מורים אצלנו בויצמן חויבו לעשות ביקורי בית בתחילת השנה, להכיר את הילדים בבתים שלהם. כן, דומה לחינוך האישי בבת ים, שיחות אישיות. אני זוכר את עצמי מחנך כיתה ג' בשנה שאחרי כן עם איזושהי בעצם הצעה לנהל התכתבות במהלך השנה עם תלמידים. מחברות התכתבות שבהם הם בעצם כותבים לי באיזשהו שיעור, ואני צריך לענות תוך שבוע עד השיעור הבא לכל המכתבים. מה שמאפשר גם איזושהי חשיפה לעולם הפנימי של הילדים, וגם אפילו מבחינת שיפור העברית, להכיר את רמת העברית, להתייחס, להשתמש בכלי הזה. אז עוד בנושא של הזהויות, אז קיימנו שיעורים שקראנו להם שיעורי זהות בהתחלה. כאשר ניסינו, הפרדנו את תלמידים ערבים ויהודים, ובעצם כל קבוצה הלכה עם מורה מהזהות שלה, ובעצם הייתה אפשרות לדבר על דברים שקשורים לזהות. זו הייתה שנה של המון למידה, זאת אומרת, כבר במהלך השנה אנחנו הגענו למסקנה שמה שאנחנו עושים הוא לא מספיק, ובית ספר בעצם גייס עוד מורה ערבייה למשהו שלך יותר בכיוון של גם של יד ביד וגם של קדמה, של שני מורים בכיתה, מורה יהודייה ומורה ערבייה, עם ניסיון לעשות חינוך יותר משותף. זאת אומרת, הייתה המון למידה בשנה הראשונה הזאת. וכאן אני מתחיל לעבור לפרק השלישי, שזה בעצם אחרי הפריצה של הניסוי, גם קצת הנפילה שלו. בעצם בשנה השנייה של הניסוי בינואר הייתה תקופת הרישום לבית ספר לשנה הבאה, ואנחנו בעצם ספגנו סתירת לחי מהקהילה, מכיוון שלא נרשמו תלמידים, הורים יהודים לא רשמו תלמידים לבית הספר. אפשר גם להתייחס למבצע עופרת יצוקה שהוא היה בדיוק לפני כן. אוקיי. וברגע שלא נרשמו תלמידים יהודים, אז א', העירייה, וזה דבר שמאוד מאפיין, שהעירייה בעצם ישבה כל הזמן מהצד. העירייה לא ניסתה לרגע בעצם להרים את הדבר הזה, לטפח אותו, כאילו היא נתנה לו להתקיים, אבל היא לא הקפידה למשל על מה שאנחנו ניסינו להתוות, שחייב להיות מספר שווה של יהודים וערבים. היא לא התערבה, היא עמדה מהצד וחיכתה לראות מה קורה. ולכן בעצם האמירה של העירייה הייתה די שאם זה המצב, אז כנראה שבית ספר ייסגר. בעיתונים כבר היו כותרות שבית ספר עומד להיסגר. בבית ספר הייתה תחושה נוראית של כישלון, של אכזבה, של חוסר אונים. מימי ואני באותה תקופה בעצם ממש בניסיון להציל את בית הספר,
נפגשנו קבוצה של מורים והורים, ופשוט הלכנו מבית לבית לכל אותם, נקש בדלת עשינו, בעצם להורים יהודים שעברו לשוק הפשפשים, אוכלוסייה מאוד גדולה שעברה לשוק הפשפשים באותה תקופה, אוכלוסייה יהודית, ואמרנו להם, תשמעו, זה אזור הרישום שלכם, יש פה בית ספר נפלא, מאוד מושקע, אל תפחדו ממנו, בואו ללמוד אצלנו. זה נשא פירות חלקיים, זאת אומרת, עניינו כמה הורים בבית הספר. בסופו של דבר, מה שהציל את ויצמן ואפשר כן כניסה של, בעצם, של משפחות יהודיות, היה שהעירייה בעצם חיברה לבית הספר את התנועה ליהדות מתקדמת, התנועה הרפורמית, יש להם שם בית דניאל, והם בעצם פתחו כיתה רפורמית בבית הספר בשנה המקבילה. כאשר בעצם זו הייתה כיתה די יהודית, שכן קיבלה ערבים, אני חושב גם קצת למנוע איזושהי, מה שנקרא, למראית עין. ובעצם בשנה המקבילה נפתחו שתי כיתות, כיתה כזו, יהדות מתקדמת, ולצידה כיתה ממלכתית שבעצם הייתה כולה ערבית. ובעצם באיזשהו אופן ההפרדה נכנסה לויצמן באיזשהו אופן שאנחנו לא תכננו אותו. וכאן אני מעביר למימי לפרק הרביעי. לצערך, 5 דקות זה היה לא, עכשיו עוד 5 דקות לי. אתם חייבים לשמוע את הסוף, כי אז יובל כבר עזב את ויצמן. בית דניאל כעיקרון הוא היה אחד הספונסרים במרכאות לשווק ולהביא לבית ספר תלמידים יהודים, כי זה היה אור שהיהודים התחילו ליצור ילדים, לייצר תלמידים ולהביא ילדים לבית ספר, או שבאמת להביא מכל מיני מקומות שלא הייתה ברירה. וכשבית דניאל נכנס לויצמן, איך שאמר יובל, זה היה נראה כמו בית ספר בתוך בית ספר. הם לקחו פשוט את השרביט לעצמם והתחילו לנתב ולהחליט ולהביא מורים משלהם ולהביא תוכניות לימודים משלהם, וכאילו, תקשיבו, זה הבית ספר שלנו ואנחנו מגדלים בית ספר בתוך בית ספר, וזה לא עבד, זה לא עזר. כאילו, אוקיי, שתקו ושתקנו, נדבר עם בתור הורים, שתקנו והעברנו כמה שנים, זה לא הלך. זה אי אפשר לראות דברים כאלה ולשתוק ולהמשיך. אוקיי, הבנו, אתם מביאים ילדים, אבל בסופו של דבר אי אפשר לראות ולהתעלם מהחוסר הוגנות והחוסר שוויון שהיה. התאגדנו כמה הורים והשבדנו את הלימודים. השבדנו את הלימודים ליומיים ועשינו הפגנה ליד בעירייה, ועלינו אנחנו גם קראו לנו לחדר הנהלה, ובאמת דיברנו והבטיחו לנו המון דברים, והבטיחו לנו גם פתרון. ואנחנו אמרנו שאם זה ימשיך, עדיף לנו שיסגרו את הבית ספר. נכון, אנחנו רוצים שהבית ספר יהיה קיים, אבל אי אפשר להתעלם מהחוסר שוויוניות הזה. ולשמחתנו, ההורים, גם הערבים וגם היהודים יחד, הלכנו לזה. זה לא רק מצד הערבי. והפתרון היה בקיצור שכמה כיתות שהיו, היה שתי כיתות גן חובה ושתי כיתות טרום חובה של בית דניאל, ועוד שתי כיתות גן חובה וטרום חובה שהרישום היה מהעירייה. היה רישום מהעירייה שהערבים הלכו ורשמו דרך העירייה, והיהודים הלכו לרשום לא דרך העירייה אלא דרך בית דניאל, שיבטיחו את המקום שלהם בכיתות הטובות במרכאות, היהודיות במרכאות. בקיצור, אחרי כל השביתות וכל מה שנעשה, אנחנו אמרנו שעדיף לנו לסגור את הבית ספר, או שנגיע להחלטה שלא יהיה בית דניאל פה. וסגרנו את השער של בית הספר, של בית דניאל, הורדנו את השלט, כי היה בית, כאילו, ליד, מתחת לבית ספר ויצמן, היה כותרת ענקית,
גן בדניאל. אנחנו הורדנו את השלט ולא נתנו לאף הורה ולאף ילד להיכנס. ואחרי מריבות וצעקות ראינו שהפתרון היחידי הוא לקחת את ההורים של בית דניאל, לשבת איתם כשאנחנו יושבים עכשיו, ולדבר לב ללב. לקחנו אותם, ובאמת, הם אנשים לכל דבר, ולא משנה מה הצבע, ומאיפה הם באו, מאירופה, מסעודיה, או מיפו. מתברר, ובאמת שהם הבינו אותנו, והם כל כך הבינו לליבנו, שהפתרון היחידי שאנחנו יחד, הם ואנחנו נמצאים ביפו, ואין מה לעשות, זה מה שיש. אנחנו צריכים לחיות ביחד בשלום ובבית ספר הזה, ואנחנו לא רוצים ספונסרים. ובנקודה הזאת בדניאל הפך למיטרלי, הוא לא איתנו, הוא רק מביא לנו תלמידים, והוא לא שותף לשום דבר שנמצא בבית ספר ויצמן. ואנחנו, וההנהלה וגם הפיקוח הבטיח להורים האלה שבאים לבית ספר כדי להישאר בבית ספר, כל מה שבית דניאל נותן לכם, אנחנו ניתן לכם. תשארו אצלנו ונשארו, והבית ספר קיים עד היום. תודה. הבית ספר האזורי שנמצא ברישום הוא רק ויצמן. זה הבית ספר האזורי היחידי, אבל כל ההורים או כל התושבים שגרים מעבר לרחוב יהודה ימית, אם אתם כל כך יודעים, והלאה, כאילו במרכאות אם אני אומרת, זה כל היהודים החדשים שבאו לשכונות האליטות של יפו, שיפו עתיקה וכל שוק הפשפשים שבאו חדש, וזה הרישום שלהם פתוח לכל תל אביב, במיוחד לבית ספר גרץ וגורדון תל אביב, לא לויצמן. בעצם תוכנית הלימודים המיוחדת הייתה בזמן שהיה ניסוי. הניסוי הופסק לפני שנתיים, זו כבר שנה שלישית שאין ניסוי. אז בעצם תוכנית הלימודים חזרה לתוכנית לימוד של בית ספר יהודי ממלכתי רגיל. בית דניאל, בית דניאל, זה לא אומר שיש ערבים שם, יש ערבים שם. נכון, נכון. בשיעורי מורשת הכיתה מתחלקת. השיעורים היחידים שהכיתה מתחלקת זה שיעורי מורשת. ושיעורי ערבית. זה שני השיעורים היחידים שהכיתה מתחלקת לערבים ויהודים. ורציתי להגיד עוד משפט שמאוד דפנה שמר אותו ממני וכל כך רוצה שאני אגיד לכם, שבזמן שהניסוי היה, מפן ההורה, ושאני רואה כאילו מפן גם איש חינוך ומפן ההורה, שסוף סוף הילדים ידעו להתבטאות. דיברו, הרימו ראש, אמרו שאני ערבי ולא התביישו, כי כשאני הייתי מורה שם וגם חניתה הייתה תלמידה בויצמן, ילדים שהיו שם היו מתביישים להגיד את השמות שלהם, היו מעבריתים את השמות שלהם, היו מתביישים כי היו מעט, היו בין 20% ל-30%, ממש היו מתביישים להגיד, היו הורים באים להגיד לי, מימי, אל תגידי שאת מכירה את הילד, שהילד ערבי. כן, היו מתביישים, אבל בשנים של הניסוי, הילדים פשוט התפנקו. ממש במלוא המובן של המילה, התפנקו. הם ידעו להגיד מי אני ומה אני, ומה אני שווה, ומה הזהות שלי. ובאמת, נתנו להם את כל המענה. מימי, אני חושבת שאת אמרת משהו אחד שהוא חמור עד כדי מעליב כתופעה, ואני רוצה אולי יותר להגיד ופחות לשאול. חייבים ללכת מול העירייה בעניין הזה של איך זה שהם פותחים את אזורי הרישום לאוכלוסיית יפו העשירה, נאמר את זה ככה, לגמרי, זאת אומרת, זה מה שיש. איך זה שהם פותחים את הרישום להם לבתי ספר גרץ וגורדון, שהם בתי ספר צפונים, גם את זה נאמר ככה. כי מה שמחליש את בית הספר זה בדיוק זה. הרי אתם באתם לגור במקום שיש בו ערבים. אני לא חושב שיש בית ספר ויצמן שקיים בית ספר כזה, שאנחנו
עשינו את המבצע הקש בדלת, הם לא ידעו שיש בית ספר קיים. כן. בית ספר כזה, ליד הבית שלהם. הצביעות שמתגלה כשאת אומרת את זה, שבאים לגור במקום שהוא באחוזים לא בטלים, יש בו ערבים, אבל את החינוך לוקחים ממקום אחר שהוא על טהרת היהודים העשירים של העיר, בעיניי זה פשוט כואב לי מה שאמרת, ואני חושבת ששם עכשיו צריכה להיות המחאה, ולשם צריך לכוון את המאבק. אתם גרים פה? כי בכל העיר הרי יש אזורי רישום, זה לא אזורים פתוחים לכולם בכל מקום. בכל העיר יש אזורי רישום, אז מדוע, למה פותחים את בתי הספר האלה לעשירי יפו? אני רוצה להתייחס למה שאת אומרת, וקצת לשאול שאלה, זאת אומרת, אני אומר שזה, הייתי רוצה להתייחס ולשאול באמת, האם אנחנו כהורים היינו שולחים את הילדים לבית ספר ויצמן? זאת אומרת, לפני שאני בא בטענות להורים האלה שלא שולחים, יש פה בעיה שבתי הספר, בית ספר כמו בית ספר ויצמן, אם אני לוקח את אוכלוסיית המורים, זאת אומרת, האם מורים רוצים לבוא ללמד בבית ספר ויצמן? יש פה מעגל שזה בית ספר שיותר קשה ללמד בו, זה בית ספר שבמידה מסוימת, יש בו, נניח, מידה יותר גדולה של אלימות. אז לכן אני אומר, צריך להיזהר לפני שככה מפנים אצבע מאשימה להורים, פה צריכה להיות משהו הרבה יותר מערכתי. זאת אומרת, אם אין איזשהו, מה שנקרא, תמריץ למורים שיבואו ללמד, אם אין השקעה נוספת בבית ספר כזה, זאת אומרת, אם לא עושים, אם לא מתייחסים לבית ספר כזה ונותנים לו איזשהו מענה נוסף, הכוחות השוק לוקחים אותו למטה. פה חייבת להיות התערבות ברמה של, של, של שיפור בית הספר הזה. סתם כדוגמה, אני לוקח מה שאני קצת מכיר מבית ספר ביאליק, ששם כן יש משהו ש, שקצת איזשהו מאמץ לתת לו, אבל זה סוג הדברים שצריך לעשות גם בויצמן. אני רציתי לשאול אם יש בית ספר שהוא יהודי-ערבי, אז למה לחנך אותו בכיתות בשיעורי מורשת? למה איך אתם יכולים להסכים לחלק את הכיתות ושוב להפריד את, את הזהויות האלה, אם זה כבר בית ספר משותף? סוף סוף יש הזדמנות שאחד ילמד על השני. מכיוון שבית ספר הוא יהודי, ובעצם בשוטף, בכל שיעורי עברית, חשבון, גיאוגרפיה, היסטוריה, הכל הוא בעצם יהודי, הוא ליצור את המקום שבו כן אפשר לדבר ערבית, למשל בשיעור, שזה השיעור מתנהל בערבית. מורה ערבי, שיש שם חיבור, שיש שם, זאת אומרת, ו... אם היהודים לומדים ערבית בבית ספר? בזמנו שיעורי ערבית ניתנו לכל התלמידים. מימי אומרת שעכשיו, אני כבר 3 שנים לא נמצא, אבל שעכשיו זה בעצם בשתי קבוצות... שהשיעור מתחלק לשתיים. כי רמת הערבית היא מאוד שונה. לומדים ערבית, היהודים, התלמידים... כן, לומדים ערבית, כן. זו שאלה לכולם, זו שאלה שמאוד מעניינת אותי. האם הניסיון שלכם בעצם, כשמלמדים ספרות, היסטוריה ואומנות, ובשיעורים האלה של היסטוריה, ספרות ואומנות, מספרים את הנרטיב בעצם של אותה קבוצה שנמצאת, אם זה מזרחיים, ערבים, אתיופים, האם אתם מרגישים שבעצם הדבר הזה עוזר בעצם לתלמידים, או הוא עוזר להם בעצם להגיע לגישה אחרת, אם זה בעצם מחזק אותם, שבעצם אתם מחדירים אליהם בעצם את הסיפורים שלהם או את ההיסטוריה שלהם, אם זה כל היסטוריה או ספרות, אם היא ספרות מזרחית, אתיופית, ערבית וכן הלאה. אני חושב שאחד הדברים שעל מנת להשתלב בחברה, להכיר את האחר וגם להתקבל על ידי האחר, שדרך האומנות של להוציא את הרגשות של הילדים, של לבטא את הרגשות של התלמידים, דרך אומנות והמפגש בין הקבוצות שצריך להתרחש בשולחן עגול, מעבר לאומנות ולציור ולהקה כזו או אחרת, או בכלי נגינה שמשחקים כזו או אחרת, גם מאפשר להכניס חלק מהתרבויות שלך עם ספרים שהחברה הישראלית שיכולה לקרוא על בני העדה האתיופית, על המורשת, על התרבות, על אני מאמין,
אני חושב שאחד הדברים שמה שאנחנו מנסים לא רק להכתיב, גם ללמוד מהאחרים, אבל גם לא לבטל את עצמנו, את התרבות שלנו, את האומנות שלנו. בהזדמנות הזו שאני רק יכול לבקש, אם יתאפשר לי איזשהו פינה קטנה שחלק משילוב או אינטגרציה שתתנו לי, אני מתחייב להביא איזשהו תוצר של אומן יוצאי אתיופיה שתמצא לשים אותו באיזשהו מקום. טוב, אז אני, זאת אומרת, אני מקדמה, והיה לי הזכות הגדולה להיות בין המקימים של בית ספר קדמה בירושלים, בקטמונים. אני מכירה את בית ספר הדרים, המגשרת הייתה סטודנטית שלי, אז אני ככה מאוד קנת וזה נורא כיף לשמוע, וויצמן כמו שאמר מקודם, שקצת הייתי שם מעורבת עם הסטודנטיות הערביות שנכנסו לשם. אני רוצה להגיד באופן כללי, זאת אומרת, מערכת החינוך משעתקת את הסדר החברתי הקיים, ולכן, כן, החלוקה, כן, בארץ, של מי לומד איפה, היא מאוד ברורה. זאת אומרת, אם אנחנו נלך לגימנסיה הרצליה, אנחנו נראה שם רוב אשכנזי מבוסס שלומד שם. אם היינו נכנסים לשם והיינו רואים תלמידים אתיופים, היינו רואים טעינו בכתובת. משהו פה לא בסדר. עכשיו, זה גם קשור גם לנרטיבים ולתוכניות הלימוד, כן, אני קצת מתייחסת למה שאתה אמרת. כל תוכניות הלימוד, כל תוכניות הלימוד, מהיסודי ועד האוניברסיטה, יש להם נרטיב אחד שאומר שיש תרבות אחת שהיא העליונה, ומלמדים אותה. אני זוכרת בקדמה, כשהתחלנו את העבודות על ההיסטוריה של המשפחה, אז בקטמונים יש הרבה קורדים. ואני זוכרת שתלמידים בכיתה ז' אמרו לי, קלרה, מה עכשיו נלמד על הקורדים? עזבי אותנו, אנחנו רוצים לשכוח שאנחנו קורדים, את עכשיו מחזירה אותנו לשם, אבל זה בדיוק מהמקום של המסרים הגלויים ובעיקר הסמויים, של לבוא ולהגיד שזו תרבות שהיא נחותה, שהיא פרימיטיבית וכולי. ולכן אני חושבת שאנחנו לא צריכים להיות במקום של להתנצל, אלא לבוא ולהגיד, זה אנחנו, אני רוצה כן, לקרוא על התרבות שלי, על ההיסטוריה שלי, ולכתוב אותה מחדש וללמד אותה. ולכן גם בקדמה, מה שאנחנו כן עשינו, זה שמלמדים גם וגם, מלמדים יוצרים מזרחים ויוצרים כן, אשכנזים, מלמדים יוצרות ויוצרים, זאת אומרת, הולכים על המקומי והאוניברסלי, הולכים על הערבי והיהודי, זאת אומרת, הסיפור באמת, לשים שם את הכל ולא לבוא ולהגיד, יש, כן, לא יודעת מה, ביאליק הוא המשורר כן, המדהים. אני זוכרת שביסודי, הוצאתי כל הזמן נכשל בביאליק, בשירים של ביאליק. זה לא התחבר לי, מה לעשות? לא התחבר. אני צריכה להתנצל על זה, אני צריכה להגיד שזה, כן, שאני כאילו לא ברמה של ביאליק. שטויות ממיץ עגבניות. זאת אומרת, כל אחד אוהב את מה שהוא אוהב, וכל אחד גם אוהב מאיפה שהוא בא. אני גדלתי על מוזיקה ערבית בבית, בשכונה, וזה נשמע לי מצוין. ואני לא צריכה להתנצל על זה, ולהגיד שאני לא ערבייה, כן? ושמי קלרה, ואני באמת לא נראית כמו קלרה. כן, במראה שלי, ואני זוכרת אלפי מקרים שהייתי צריכה להיפגש עם אנשים במשרד החינוך או בעירייה, בטלפון זה היה נשמע נהדר, כשהיו רואים אותי, הם היו שואלים אותי איפה המנהלת, אוקיי? אז זאת אומרת, אנחנו חברה גזענית, אין מה לעשות, כן, ולכן אני חושבת שהבית ספר הדרים בקריית משה, זה סיפור מדהים, שכן, שלא לבוא ולהגיד עכשיו, כן, בגלל שהרוב אתיופי, אז שמאלה, כן, אז זה בטח גרוע. לא, לבוא ולהגיד, אנחנו מקימים בית ספר שהוא יהיה הכי טוב לתלמידים שלנו, שכן יהיו שם מורים ומורות אתיופים ואתיופיות, בכדי שיהיה גם מודל לחיקוי, כן, וכן ללמוד, כן, את הסיפור, את הנרטיב שלי, ולא ממקום שהוא נחות, אלא ממקום שהוא שווה. אני יכולה להחליט שאני לוקחת דברים מההורים שלי, כן, ויש דברים שאני לא לוקחת, כמו שאני לא לוקחת מתרבויות אחרות, אבל אני לא נמצאת במקום שאני נמצאת במקום של נחיתות מלכתחילה. ולכן במובן הזה, תוכניות הלימוד בקדמה, חוץ מהבגרויות, באמת שאין לנו הרבה ברירה ואין הרבה משחק שם, כן, כל תוכניות הלימוד של משרד החינוך, שמנו אותם בצד, ואנחנו בנינו תוכניות לימוד שלנו, אלטרנטיביות, ואף אחד גם לא מתערב. כן, אם אנחנו לימדנו, מה לימדנו? ההורים הערבים שרשמו את הילדים לויצמן, הם רצו, כמו שמימי אמרה, זאת אומרת, לא היו מרוצים ממערכת החינוך הערבית, רצו בתי ספר יהודיים.
רצו גם, אני חושב, שהילדים ילמדו עברית טוב בשביל שיוכלו אחר כך להתקדם לתיכון ולאוניברסיטה. זאת אומרת, לא הייתה שם בשום שלב דרישה, וגם ההורים הערבים ברגע שנרשמו, כמעט ולא נשמע קולם. זאת אומרת, קיבלו את כל מה שקרה בבית ספר בלי איזושהי ביקורת, בלי איזושהי אמירה. זאת אומרת, היו במעמד מאוד נמוך בבית ספר. ההורים היהודים מאוד נבהלו מכל הקטע הזהות הערבית. אנחנו כמורים או כצוות של בית ספר, נשתדלנו להיות קצת צנועים בקטע הזה. זאת אומרת, לא לחולל איזושהי מהפכה בשם אולי מה שנראה לנו נכון, אלא לנגיד, לנסות להבין יותר באמת מה הקהילות באמת שנמצאות בבית ספר, ולתת מענה למה שהן רוצות כמו שאנחנו הבנו אותו. אם באמת הייתה קמה הנהגה הורית והייתה דורשת אולי, אז זה היה מתפתח אחרת. האופן שבו אנחנו הובלנו אותו כמשהו שצמח מתוך צוות בית הספר, היה משהו שהיה הרבה יותר מתון. זאת אומרת, הוא לא היה, זאת אומרת, הוא היה מאוד שונה מכל מה שהיה לפני כן, אבל הוא עדיין לא היה מהפכה ברמה שאת מדברת. אני פשוט מקיפה קצת, מקיפה את הנושא, כי באמת, אני, התזה שלי שעשיתי, על בית ספר ויצמן, בגלל זה קצת אני מקיפה את הזה, על שילוב ילדים ערבים בחינוך, והאי שוויון בחינוך בבית ספר ויצמן, לעומת בית ספר אחר שנמצא ביפו, שגורם לו, בית ספר הצורפתי, שאז היו בו גם ילדים יהודים שלמדו שם, בבית ספר ערבי, נוצרי. אני חושבת שההורים בבית ספר ויצמן, ההורים הערבים שבית ספר ויצמן, סליחה, ביפו, רושמים לבית ספר ויצמן, או רושמים לבתי ספר יהודים, מסיבות הכי הכי פשוטות, הם לא בדיוק, הם לא מעמיקים אפילו לרמה הזאת, לדברים הכי פשוטים. אין חינוך טוב ביפו. יש ביפו, בדיוק, בלי אידיאולוגיה. יש ביפו 6-7 בתי ספר פרטיים שהם טובים וברמה, ועוד איזה 2-3 בתי ספר ממלכתיים שנמצאים בקצוות רחוקים מהשכונות של לב יפו, וגם הם לא באחי רמה, ואני יכולה להעיד על זה. אז איפה אני אלך? בואי תגידי לי שאני גרה בלב יפו, לאן אני אלך? אני חייבת להשקיע כסף כדי לקבל אותו חינוך, אפילו פחות מזה שמקבל שכן שלי בבית ספר ממלכתי? למה? ועוד אני הייתי מורה בבית ספר וראיתי את ההבדל. הבת הראשונה שלי למדה בבית ספר הצרפתי, וכשהשוויתי, כל כך משלמת המון כסף על מה? אנחנו לא מגיעים לחצי, לרבע, מה שבית ספר ממלכתי מקבל. זה הכי פשוט. טוב, תודה רבה, באמת תודה רבה.